שלום וברכה לכל צופי ערוץ הידברות היקרים. היום אנחנו נדבר בשיחה על שלום וברכה. השיחה שלנו מבוססת על משנה בפרקי אבות, בפרק א', הלל, שהיה נשיא ישראל, הלל מלמד אותנו, הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הלל הזקן מלמד אותנו, כך הוא מכונה בלשון חז"ל. אגב, אתם יודעים, להלל לא קראו רב הלל, רבי הלל, רבן הלל. עליו נאמר גדול מרבן שמו. התואר הגבוה ביותר היה רבן. אבל אדם שהיה בדרגה כזו גדולה, גם תואר לא הכיל את מעלתו ולא יכל להגדיר את גדולתו. לכן הוא נקרא בשמו הפרטי הלל. הלל מלמד אותנו שכל אדם צריך להידבק במידותיו של אהרון. הווי מתלמידיו של אהרון. מי היה אהרון? אהרון היה כהן. הוא היה אחיו של משה רבנו, בנו של עמרם. והסמל שלו, ככה התורה מלמדת אותנו, הסמל שלו היה סמל של אהבת שלום. היהודי הזה היה יהודי מאוד מאוד מיוחד. חז"ל מלמדים אותנו שבשעת פטירתו, כל עם ישראל התאבלו עליו במשך 30 יום. מה המיוחד כל כך באהרון הכהן, שכל עם ישראל התאבלו עליו 30 יום? אהרון היה אוהב שלום ורודף שלום. חז"ל מגלים לנו במדרש שכשאהרון היה רואה אנשים מתקוטטים, הוא היה משתמש בסוג של דיפלומטיה מאוד מאוד מתוחכמת. היה הולך לראשון, פוגש אותו, אומר לו, אתה יודע את מי פגשתי? את פלוני אלמון, אתה יודע, זה שאתה בקצר איתו? אל תשאל, הבן אדם שבור, עצוב, רצוץ. הוא כל כולו מתמרמר, איך הוא פגע בך, איך הוא הסתכסך איתך. הוא כל כך היה רוצה שתיפגשו ולשוחח איתך ולפייס אותך ולהתפייס איתך ביחד. שומע היהודי הזה את הדברים, אומר לו, מה אתה אומר, כבוד הרב? ככה הוא אמר. אתה יודע מה? לא אכפת לי. אני אפגש איתו. הולך אהרון לשני, אומר לו, אתה יודע את מי פגשתי? את ההוא, חבר שלך לשעבר, אתה יודע, זה שאתה מקצר איתו. והוא ממורמר, והוא שבור בדעתו, שהוא הסתכסך איתך ורב איתך, והוא מאוד מאוד היה מעוניין להיפגש איתך ולהתפייס איתך. אמר לו, מה אתה אומר? ברצינות? אמר לו, כן. היה קובע מפגש, היה משלים ביניהם. וככה היה עושה אהרון. ולא רק בין אדם לחברו, אלא גם בין איש לאשתו. היו זוגות מתקוטטים, היו זוגות רבים. מה היה עושה אהרון? היה מפייס ביניהם, מגשר ביניהם, משלים ביניהם. עושה את הדבר הגדול של הבאת שלום בין איש לאשתו, כלשון חז"ל. לעשות שלום זה דבר מאוד מאוד גדול. עד כדי כך שחז"ל מלמדים אותנו שבתקופתו של אהרון הכהן, מדובר על תקופה שלפני יותר מ-3,300 שנים, בתקופתו של אהרון היו 30,000 פעוטות, 30,000 ילדים שקראו להם אהרון. מדוע? היו זוג מסוכסך. נניח, אותו זוג, חז"ל מגלים לנו שאחרי שהתפייסו, אז ברוך השם, חזרו למגורים משותפים, חזרו לאהבה ואחווה שלום ורעות, זכו ונפקדו בבן, ברוך השם. כשנפקדו בבן, הם עשו חשבון פשוט. אמרו, תראה, כל השלום בית שלנו, כל מה שחזרנו לגור ביחד ולחיות באהבה ואחווה שלום ורעות, זה בזכות כבוד הרב, אהרון. מה עשו? משום הכרת הטוב, קראו לילד על שם אהרון. וחז"ל מלמדים אותנו שהיו 30,000 ילדים שקראו להם אהרון. זו הייתה גדולתו של אהרון. בא הלל הזקן ואומר לנו, בואו תהיו תלמידים שלו. אתם יודעים, יש הבדל בין אדם שלומד אצל מישהו לבין אדם שהוא תלמיד של מישהו. אדם שלומד אצל מישהו, הוא לומד אצלו. שומע, מבין, קולט, שלום. תלמיד זה אדם שמתמזג, הדעה שלו מתמזגת עם דעת רבו. זה אדם שמקבל את התפיסה, את השיטה, הוא מתחבר לדרך הזו. חז"ל אומרים לנו, בואו אל תהיו לומדים, בואו תהיו תלמידים. ואם היא תלמידיו של אהרון, אוהב שלום, תאהב את השלום. קודם כל, אתה צריך לאהוב שלום. אדם שיש לו מודעות מה זה כוח של שלום, אדם שיש לו מודעות ותובנה מה זה כוח של שלום, הלוא הברכה הכי גדולה היא כוח של שלום. חז"ל מלמדים אותנו שהקדוש ברוך הוא לא מצא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. ברכה זה שפע. ברכה באה ומתגלמת בכל מיני דברים, בבריאות, באורך ימים, בפרנסה, בזוגיות, בהצלחה, בילדים, בנחת. ברכה מתגלמת באין ספור דוגמאות. ברכה זה כוח, זה עוצמה. אבל בשביל הברכה צריך כלי.
כלים קיבול. מה כלי הקיבול? אומרים חז"ל, השלום הוא כלי קיבול. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אם נתבונן, תפילת עמידה, השיחה הישירה של האדם עם הקדוש ברוך הוא מסתיימת, עושה שלום עם אומיו. הקדיש, שהוא שבח גדול להקדוש ברוך הוא, איך הוא מסתיים, עושה שלום עם אומיו. לאחר אכילה של כזית, שאדם מברך ברכת המזון, שזה כ-30 גרם של לחם, מברכים ברכת המזון, מה אנחנו אומרים שם? עושה שלום עם אומיו, בסוף ברכת המזון. ברכת כהנים, הברכה הנפלאה והגדולה הזאת, שמורידה שפע גדול לאדם, שפע גדול לעולם, הברכה הזאת מסתיימת, וישם לך שלום. שלום זה הדבר הגדול ביותר שיכול להיות. ואתם יודעים, שלום מתחיל בינינו לבין עצמנו. שלום זה דבר שהוא פנימי, ואחר כך הוא בין המעגלים הקרובים, בין איש לאשתו, בין אישה לבעלה, בין הורים לילדים, בין ילדים להורים, בין אחים, בין אחיות, בין גיסים, בין משפחה, במעגלים, ואט אט כלפי חוץ. וזה דבר גדול ועצום, שבעצם אדם הוא אוהב שלום. תבין את המעלה, תבין את הברכה, תבין את הזכות שזוכים. ברגע שאדם אוהב שלום, מה הוא עושה? הוא רודף שלום. המילה רודף היא בעצם מתקשרת לנו בדרך כלל לקונוטציות שליליות. רדיפה, מרדף, לרוץ אחרי משהו או מישהו. פה חז"ל לוקחים לנו את המושג הזה שבדרך כלל אנחנו מקשרים אותו לרבדים אחרים, מסתמכים על פסוק בתהילים, בקש שלום ורודפהו. קח את היכולת שלך לרדוף דבר או לרדוף מישהו לכיוון החיובי, להפיק הנכון. רודף שלום, תרדוף אחרי שלום. תראה איך אתה יכול לרדוף את המציאות הזאת לעשות שלום בינך לבין אחרים, בין אחרים שמסוכסכים, בין אישה לבעלה, בין איש לאשתו. זה דבר גדול. אתם יודעים מה התוצאה של זה? התוצאה של אדם כזה, ההגדרה שלו היא אוהב את הבריאות. אדם שאוהב את הבריאות, הכוח שלו וההשפעה שלו והיכולת שלו היא גם לקרב אותם לתורה. כמה פעמים שאתה רוצה להשפיע על אדם מסוים, להתחזק, להתחבר לאיזה ערך רוחני, לאיזה מושג ערכי, לקיום של מצווה כזו או אחרת, רק באהבה, רק בשלום. התורה היא דרכיה דרכי נועם, אומר החכם באדם בספר משלי, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. היכולת של האדם להשפיע גם בבית, גם על הילדים, בכל דבר שאנחנו רוצים להשתמש בכוח ההשפעה, ולכל אדם יש יכולת להשפיע, עד כמה זה כבר תלוי באיזה כלים אנחנו משתמשים. זה תלוי במידת האהבה. את כמה שאתה אוהב, את כמה שאתה עושה את זה בנחת, בשמחה, בדרך ארץ. דרכי הדרכי נועם וכן נתיבותיה שלום. אין דבר יותר גדול מלנסות תמיד להשפיע ולקרב מתוך אהבה ואחווה, שלום ורעות. וזה דבר עצום. אגב, הרבה פעמים שממליצים לזוגות להשקיע בעניין שלום הבית, אומרים, תשמע, אנחנו לא רבים, יש לנו שלום הבית. שלום זה לא רק ההפך ממלחמה. או ההפך ממריבה. שלום זה גם עניין של שלמות. אין סוף לשלמות. ככל שאדם יותר משקיע בשלום הבית שלו, קורא ספרים, רואה הרצאות, משתמש בהנחיה יהודית, אותנטית, במידת הצורך פונה לאנשים מוסמכים, שהם יראי שמיים, עובד על שלום הבית שלו, הוא בונה את השלמות שלו, ואין סוף לשלמות כאמור, הוא מתקדם, הוא בונה, הוא מתעלה. זה דבר עצום. מספרים שהרב, רבי אברהם ישעיהו קרליץ, המכונה החזון איש, מספרים שתקופה קצרה, קצרה מיותר, מדובר על ימים, לפני נישואיו גילו לו, דבר מאוד מאוד מצער, גילו לו שהאישה שהוא הולך להתחתן איתה, האישה הזאת לא תוכל להביא ילדים לעולם. לא עלינו ולא עליכם, גילו לו כזו בשורה, היא לא ידעה מזה, זה לא שהתעטעה אותו, הוא בדק וברר את מקור המידע, העניין הוא כזה. יש איזושהי בעיה, אתם יודעים מה עשה היהודי הגדול הזה? שלימים הפך להיות ממנהיגי, מגדולי מנהיגי העולם היהודי שהיו בדורות האחרונים. הוא אמר ככה, הוא אמר אני מתחתן איתה. והוא אמר על עצמו כך, מוטב אשאר ערירי כל ימי חיי ולא אפגע בבת ישראל. איזה גדלות, איזה עוצמה. והוא באמת לא זכה לילדים ביולוגיים. אבל למה הוא זכה? הוא זכה להיות אבא רוחני של רבבות. הוא זכה להיות פוסק לדורות. הוא זכה להנהיג יהדות.
זה לא דבר פשוט. זו החלטה גורלית מאוד. שהקדוש ברוך הוא לא העמיד אף אחד מאיתנו בניסיונות שכאלה. אבל בעצם רואים מה זה עניין של שלום, מה זה עניין של כבוד הבריות. לפעמים שהאדם ממהר להגיב, ממהר לריב, תחשוב מה ההשלכות של זה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לפעמים אדם עונה, כועס, מגיב, נוקט באלו צעדים. כוח המחשבה הוא כוח עצום, ועם קצת סבלנות, עם קצת התבוננות, אדם יכול לחסוך מעצמו הרבה הפסדים. ומידך אדם יכול לזכות להתקרב לשלמות. וזה דבר חשוב. לפעמים מתקוטטים על מזון, על טעם, פחות מליחות, יותר מליחות. לפעמים פוגעים אחד בשני. לפעמים מנצלים את זה, לעשות את זה בפורום של משפחה ליד ילדים. כמה נזק יש בזה? כמה התדמית של אבא או של אמא שמעליבים אחד את השני? כמה זה מוריד את התדמית שלהם בעיני הילדים? כמה זה פוגע, גם אם אין אף אחד נוכח איתם, להעליב אחד את השני, לפגוע אחד בשני, להפר שלום בשביל דברים זוטרים, דברים שהם ממש, דברים שהם כל כך כל כך שוליים. אנחנו יודעים כמה רבותינו הקפידו בשביל שלום, כמה מחלו על כבודם, כמה היו יכולים להגיע לכאלה רמות של... וזה מאוד חשוב. ושלום זה לא רק בין איש לאישה. בדור שלנו בפרט צריך לדעת שצריך שגם יהיה שלום בין ילדים לבין הורים. בין הורים לבין ילדים. היום לצערנו הרב הרבה פעמים יש ניתוקים בין הורים לילדים. וזה בעיה גדולה מאוד. לפעמים זה קורה גם בגיל העשרה, שילדים פשוט רבים עם ההורים, מנותקים, הם בקצר, אין תקשורת בריאה. נערכו מחקרים בארצנו שמורים על תקשורת של בסביבות 14 דקות, ביממה, תקשורת בין הורים לילדים. איפה נעלמה המשפחתיות? ראיתי מעשה על אדם אחד, תלמיד חכם, שמדי פעם בפעם הוא בוחר את אחד הילדים, והוא יורד אותו לסיור שכונתי. והם הולכים לאיזה גינה גדולה, יושבים שם, משוחחים על איזה ספסל ביישוב הדעת, מדברים. איך אתה מרגיש, מה קורה, איך בלימודים. ככה, בצורה מאוד מאוד אישית, זה דבר מאוד מחבר. אותו תלמיד חכם מספר שבאחד הפעמים שהוא ירד בשעת לילה מאוחרת עם אחד מבניו, והם ישבו באיזה גינה, יד על הכתף, הם יושבים ומדברים, הם הבחינו באחד הבחורים היותר מסוכנים שהיו בשכונה, בחור שהיה בחור לא חיובי בלשון המעטה, שהיה עסוק בכל מיני בעיות כאלה ואחרות, עבירות רכוש, כל מיני דברים שליליים. ובשלב מסוים הבחור הזה קם ומתקדם לכיוון הרב שיושב עם הבן שלו. הוא קם ופתאום פורץ בבכי היסטרי. והוא בוכה, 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 אומר, אם פעם אחת, אם פעם אחת, פעם! אז ניסו להרגיע אותו, ואז הוא אומר לאותו רב, אחרי שהוא קצת הצליח להתמתן, אומר לו, אם פעם אחת אבא שלי היה יושב איתי ככה, היו מדברים איתי, הייתי מרגיש דיבור, קשר עם ההורים שלי, אם פעם אחת זה היה קורה, לא הייתי מגיע לאן שהגעתי. אם פעם אחת, הוא אמר, אני מקנה בך, אני מקנה בבן שלך. וזה דבר גדול. שלום זה דבר חשוב מאוד, אבל תדעו לכם, אנחנו כהורים צריכים לזכור, שלום בינינו לבין הילדים, היכולת שלנו להשפיע, לחנך, לנתב, זה מתחיל מהשלום בית שלנו. שיש שלום בית, אז ממילא גם יש יותר הצלחה בחינוך הילדים, יש יותר יכולת, הדברים שלנו ישמעו, הדברים שלנו יתקבלו. ושלום מביא גם ברכה. הרבה אנשים אומרים, תשמע, אין כסף, אין פרנסה, אז אין שלום בית. בהשקפת היהדות זה בדיוק הפוך. אין שלום בית, אז לפעמים גם בגלל זה אין פרנסה. כי הגמרא מלמדת אותנו שמכבדים את האישה, שיש שלום בבית, שיש טהרת הלשון, שיש שמירת הלשון בבית, שמקדשים את עצמנו בדיבורים, במעשים, בהתנהגות, בעבר רחבה שלום ורות, זה מביא גם שפע וברכה. השם יתברך יזכה את כולנו להיות מתלמידיו של אהרון, אוהבי שלום ורודפי שלום, ובעזרת השם נזכה להתקרב לתורה ולמצוות, מתוך אהבה ונחת ודרכי נועם, אמן ואמן.